איך מזמינים מסע במערכת ניהול המשלחות? יש להיכנס למערכת ניהול משלחות באמצעות שם המשתמש והסיסמה של בית הספר שלכם. המסך הראשון שנפתח הינו מסך שיבוץ הזמנות. יש לאתר במסך תאריך מבוקש הכולל גם את התאריך, גם את היום השבוע, וכן את כיוון המסלול המבוקש, נחיתה בוורשה וחזרה מקטוביץ' או נחיתה בקטוביץ' וחזרה מוורשה. יש לוודא כי במסלול המבוקש קיימת זמינות אוטובוסים לפי הצרכים של בית הספר. אם הזמינות היא של 7 אוטובוסים, לא תיתכן הזמנה של מעבר למספר המופיע על המסך. לחיצה על הזמן מסלול תפתח עבורכם מסך חדש. במסך יופיע שם בית הספר וסמל המוסד. במידה ויש לבית ספר זכיין, הוא יכול להוסיף אותו במקום המתאים. במידה ועדיין אין זכיין, ניתן להשאיר 1 סוכנות ברירת מחדל. יש להקליד את כמות הנוסעים הנדרשת לפי המפתח כאן בצד. יש להזין את כמות האוטובוסים הנדרשת לפי המפתח של מספר הנוסעים באוטובוס. יש להקליד את פרטי המזמין. וללחוץ על הוסף. שימו לב, במידה וכבר יש לכם הזמנה שאושרה במערכת, ההזמנה האחרונה היא הקובעת והאחרות יבוטלו. יש להקפיד לשלוח מייל למעד המסעות ולבקש אישור על ההזמנה החדשה. נוסיף את ההזמנה הזאת. קיבלנו אישור לקליטת ההזמנה במערכת. נוכל לעקוב האם ההזמנה אושרה או נדחתה בלחיצה על סטטוס הזמנות בתפריט. שימו לב, כל ההזמנות המצוינות בכחול הן הזמנות שממתינות לאישור. ההזמנה האחרונה היא זו הקובעת וכל האחרות יבוטלו באופן אוטומטי. לכן, אם הזנתם הזמנה חדשה, דווחו עליה במייל delegation.polin@gmail.com. ציינו את שם בית הספר ואת הבקשה המיוחדת שלכם. בהצלחה.